איך תיראה הקוסמטיקה של העתיד, מה צופן לנו עולם הקוסמטיקה ומה כדאי לנו לחפש כדי לקבל אור יפה יותר. אם תשאלו את חברנו ChatGPT מהן המגמות החדשניות ביותר בתחום, במקום הראשון הוא ידבר על קוסמטיקה פרסונלית. כן, יש דבר כזה, כלומר, כזו שמתאימה את עצמה לכל אחד, אבל מה זה בעצם אומר ואיך הקרם אמור להכיר אותנו? היחידה שתוכל לענות על השאלות האלה היא דוקטור רונית שגב, ביולוגית, חוקרת אור ומנכ"לית ביופור, בפינה שאנחנו מחכים לה בכל תוכנית מדעור. ברוכה הבאה, מה העניינים? שלום רונית. אז בואי תספרי את השם הזה, בואי תספרי לנו מה זה בעצם קוסמטיקה פרסונלית. קוסמטיקה פרסונלית זה התאמת מוצרים לכל מאפייני האור של כל אחד. אתם יודעים, אף אחד מאיתנו לא דומה לשני, כל אחד מאיתנו הוא ממש ייחודי בגנטיקה, במצב האור הנוכחי שלו, בסביבה שלו, שזה אומר חשיפה לשמש, אם אני מעשן, סגנון חיים. והקוסמטיקה הפרסונלית לוקחת את כל הנתונים האלה, מכניסה אותם למיקסר, ומאפשרת לתת לנו קרם או סרום, חומר, שהוא תואם לכל אחד מאיתנו בכל נקודת זמן, ממש אפילו לנקודת הזמן הנוכחית. למה אני אומרת הנוכחית? כי זה גם משתנה. נכון. אם משתנות העונות, אם משתנות האור שלי, אולי המטפלת שלי תרצה להתמקד הפעם באיזושהי בעיה אחרת שהיא רוצה לתקן לי. אבל כשהולכים לקוסמטיקאית לקבל מוצרים, זה לא נקרא פרסונלי? זאת אומרת, מה השתנה לאחרונה? נכון, אצל הקוסמטיקאית זה תמיד היה פרסונלית. אם את או אני נגיע לקוסמטיקאית ונבקש פתרון לפיגמנטציה או לסימני הגיל שלי, אז היא באמת תבחר לי קרם מחדש לסימני הגיל שלי ולאור הספציפי שלי. וגם אם אני וחברתי, אגב, נקבל את אותו קרם מחדש, רוב הסיכויים שלא נקבל אותו באותו פרוטוקול טיפול או המלצת טיפול. אני אמרח אותו אולי 4 פעמים בשבוע, והיא כל יום, וחברה שלישית, בכלל תצטרך לערבב אותו עם קצת קרם לחוט חצי-חצי, כדי להוריד את הריכוז, כי האור שלה רגיש. אז במובן הזה, באמת זה פרסונלי, גם אם אותו קרם שימש כמה וכמה מטופלים, יש הרבה דרכים להפוך את השימוש לפרסונלי. אבל כשזה מגיע לקרם לחוט, אז זה יותר סטנדרטי, וכולן מורחות את קרם הלחוט 2 ביום כדי לקבל לחוט. אז היום אפשר גם את קרם הלחוט להפוך לטיפול פרסונלי, שזה 2 שלבים. א', הופכים את הלחוט לטיפול, וב', זה לא סתם טיפול, זה קרם טיפולי עם המרכיבים שמתאימים לכל אחד מאיתנו אישית. תגידי רגע, אז את מדברת על להרכיב והכל, זה נשמע כאילו שלכל קוסמטיקאית יש מעבדה בתוך הקליניקה שלה. איך בעצם היא עושה את זה? הקוסמטיקה הפרסונלית באמת דומה למעבדה אישית בתוך הקליניקה, אבל צריך להבין שעוד לפני העזרים האלה והמעבדה, מה שמאפשר את זה, זה הידע של הקוסמטיקאית, זה ההבנה שלה את האור, ההבנה של המרכיבים פעילים, ואז באמת יוצא הקרם הפרסונלי. אז באמת כשהקוסמטיקאית מקבלת כל מטופל שהוא, היא חוקרת אותו ולומדת אותו, ואבחון מקצועי מעמיק על איך נראה האור ומה הגנטיקה ואפילו מה הציפיות שלו וכל המסביב. והיא מבינה, אחרי כל זה, לאיזה מרכיבים האור זקוק. ואני אומרת מרכיבים, לא לאיזה קרם, אלא איזה מרכיבים האור שלו צריך כרגע. אז וכשהיא מבינה את זה... תגלי לנו קצת מה הבאת לנו פה. יפה. אז עכשיו אנחנו נראה איך בעצם היא עושה את זה, איך היא הופכת את הקרם הלחוט לפרסונלי. אוקיי. וזה יכול לעבוד עם כל קרם לחוט שהוא בגודל של 50 ml, כי יש פה חישוב מאוד מאוד מדויק. אז היא הבינה איזה מרכיבים האור צריך. המרכיבים נמצאים בתוך אמפולות. אני מדגישה שהאמפולות האלה הם לא מוצר, אי אפשר לשבור אמפולה ולשים על האור, כי יש פה 100% של חומרי גלם, שהאור של מישהו, כן, זקוק להם. אז, ובעצם בקרם צריכים רק אחוזים בודדים מזה, לא את כל ה-100% הזה. אז בעצם אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. הקוסמטיקאית מחליטה מה המרכיבים שהאור צריך, ונגיד, היא לוקחת אותם באמצעות אמפולה 1 או 2, בדרך כלל מקסימום עד 3. איזה מרכיבים נגיד יש פה למשל? למשל פיפטידים ממצקים, ויש פה מרכיבי הרגעה גם שלא צריכים אותם בריכוז גבוה, בריכוז קטנטן. יש מרכיבים, פה יש אנטי-אוקסידנטים, שגם הם, זה תרכיזים. אז למה לא לעשות מיקס של הכל? בא לי את הכל על הפנים. כן, אבל זה, כמו שאמרתי, בכל נקודת זמן, נכון יותר, יש אפילו מרכיבים לטפל באור מיובש או בדהידרציה. אז החלטנו למה האור זקוק. ואז אנחנו יותר בטוחים מאשר לשבור את האמפולה, זה פשוט לשים אותה על מתקן קטן וחמוד, שמאפשר לנו לעשות את הדבר הזה. הופה, כן, וואו. ואז הראש יורד בקלות, ואנחנו לוקחים את קרם הלחוט שלנו, שעד עכשיו הוא היה רק קרם לחוט, ומעכשיו בתהליך הזה הוא הופך לטיפול פרסונלי, ואנחנו שופכים את תוכן האמפולה אל הקרם. אגב, אפשר באמת לעשות כמו שעשיתי,
אפשר להשתמש בפיפטה חמודה ולשלוף אוי, ממש שיעור את בבדאים. הכל. כן, מעבדה זאת אני. היי. ולשים. עכשיו מה שמת בפנים? ובעצם, עכשיו שמתי מרכיבי הרגעה. ובעצם זה העתיד של עולם הקוסמטיקה. קוסמטיקה שמתאימה את עצמה לאור שלך. מדהים. דוקטור רונית שגב, זה לא רק מדע יפה יותר, זה גם מדע חכם יותר. תודה רבה. אנחנו מחכים לפגוש אותך בפינה הבאה. תודה. תודה רבה.